שבוע שעבר עשינו כאן בדיקת דם, בדיקה סרולוגית של חברת Lab to Door, כזו שיכולה להגיע גם אליכם הביתה ומגלה כמה נוגדנים יש בדמכם ומקרבת אתכם לדרכון הירוק, כי היא מוכיחה שאם היה לכם מחלה שאתם זה, ואם התחצנתם, בואו נזכר בתמונות נבחרות מתוך הבדיקה של שבוע שעבר. לא בא לנו זה כל כך. מי ראשון? אני. למה? תתני לי אבא שלא יתעלף. היא לא מתעלפת דברים כאלה. דווקא הוא מתעלף שיהיה שני. יאללה, אני נותנת לך את היד התנופה שלי. תקתק אותנו. יש לך 2:27. בואו רק, אני מבקש, אנחנו פה, אנחנו מהתנועה נגד שידור מחטים שנכנסות. נעשה את זה מרחוק. ככה, זהו, זה הכי קרוב. או גאד, אני לא מאמינה שאני עושה את זה. למה אתה עושה את זה? אני עדיין לא מאמינה שאני עושה את זה בשביל התוכנית. וגם לא שיצא לך מזה משהו, נכון? כלום, אפס נוגדנים. נכון, זה מה ש... אבל צריך להגיד שיש הבדל בין בדיקה שבודקת האם יש נוגדנים כתוצאה ממחלה שהייתה, או מחיסון. נכון, זה בדיוק, עשינו לכם בעצם את הבדיקה לראות האם נדבקתם כתוצאה מחשיפה למחלה. יש לי פה את התוצאות שלכם. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. ובעצם בתוצאות האלה באמת... ראינו שלא הייתם חולים, שלא נחשפתם לנוגדנים. לא נחשפנו לנוגדנים, שזה משונה, כי פה... ולכן... זה מידע רפואי חסוי, אני אחשוף לכם בכל מקום. אוקיי. 0.058, נגטיב. אוקיי. ומאחר ואתה בעצם התחסנת, אז עשינו את הסרולוגיה הנוסף השני, לבדוק האם... חיסון התניע את הנוגדנים, ואכן אז היו תוצאות חיוביות כבר, שהראו שבאמת פיתחת הנוגדנים. וזו הייתה אחרי הזריקה הראשונה, והתוצאה הייתה שכבר אחרי הזריקה הראשונה, 3 שבועות אחרי זה, אני כבר מחוסן. שאתה מחוסן ב-15%, אבל זה משהו, לא ב-15%, ב-15 נוגדנים. ב-20. לי יש 0.066. Okay. זה אומר שאני שלילית. תוצאה שלילית אינה שוללת חשיפה לנגיף, אבל לא היה לי נגיף, אז בכל מקרה אין לי נוגדנים, זה מה שאני לומדת מזה. אוקיי. Okay. יופי! אנשים שווה. מזמינים את זה? זה דבר מצד אחד לא לגמרי זול, זה 390 שקל, עד הבית שפאדי בא אליך הביתה ודוקר אותך בביתך. שזה דבר, אגב, אירוע מוזר, לעשות, כי הוא גם בא אלינו הביתה לעשות לי עוד בדיקה. לדקר בבית זה מרגיש ערבוב מוחלט, כמו לתדלק בחצר, זה בערך... אבל מרגיע יותר, נוח יותר, אתה לא צריך לצאת מהבית, ללכת לעמוד בתורים, להיחשף למחלות, אתה מגיע בשעה שנוחה לך... אבל מי צריך בדיקה סרולוגית בעצם? מי שרוצה מה? בעצם כל מי שרוצה לדעת שהוא מחוסן, שהוא לא יכול להדביק ולהידבק, וככה לפתוח מקומות עבודה, לאפשר סביבת עבודה נעימה ובריאה לעובדים. זאת אומרת, הרבה חברות הזמינו סקר כללי לראות את שכל העובדים שלהם יכולים לחזור ולהתנהל כרגיל, רוצים לשלוח עובדים לטוס לחול, לדעת שלא מסכנים אותם בשום דבר, וגם אנשים שבעצם רוצים לחזור לשגרת חיים רגילה של לפגוש משפחה וחברים, אז אנחנו רואים עלייה משמעותית עכשיו בביקוש לבדיקות סרולוגיה. אני רוצה לנצל לזה שאת כאן שוב בבוקר כדי להסיר ספק, מדובר בבדיקה שמאושרת על ידי משרד הבריאות, נכון? בוודאי, כן. אוקיי, היו כאן כאלה... לא משהו של חפרים כזה. טוב. על הנצח. בסדר, אולי נעשה עוד בדיקה בעוד נגיד שבועיים כדי לראות מה קורה אחרי... אחרי המנה השנייה, אחרי המנה. כי זה עלה מ-0 ל-10. יש פה יותר מוגנים כולנו. טוב, יופי, תודה רבה רבה חברות. תודה רבה לכם.